בוקר טוב, אנחנו נכניס עכשיו את הקוד שקיבלנו בוואטסאפ למכשיר פריים איקס. ראשית אנחנו נלחץ על הפינה השמאלית העליונה, ואחר כך נלחץ על הפינה הימנית העליונה, ונגיע למסך של הקוד. כרגע אנחנו צריכים לעשות Next. אחרי שהגענו ל-Next, הגענו למסך הקוד. ברגע שאנחנו מכניסים קוד, אנחנו תמיד נכניס אותו מצד שמאל לימין. אנחנו לוחצים על הקו הראשון, נפתחת לנו מקלדת. במקלדת יש אפשרות של אותיות ואפשרות של מספרים. אני חוזרת לאותיות או למספרים כאן. ועכשיו אני אכניס מספרים. הקוד שלי מורכב כרגע ממספרים. 7, 2, 1, 0, קו ראשון. קו שני. 8, 1, 9, 5. הקו השלישי. 8, 7, 30. קו רביעי. 8. מורכב מאותיות עכשיו. D וחזרה למספרים. קו חמישי. אותיות או מספרים. כאן. אם אני טועה, אני יכולה לחזור עם החץ. ואז אני מקלידה. שוב, במידה וטעיתי. מגיע לקו האחרון, לי בקוד רשום 0, סיימתי. הלכתי לפי הקוד שקיבלתי בוואטסאפ. כעת אנחנו נלחץ אוקיי פעם אחת. אין צורך ללחוץ מספר פעמים, פעם אחת. אוקיי. ממתינה. שימו לב, רשום New Limit Updated. כלומר, הקוד יתעדכן במכשיר. כדי שהקוד ייכנס לפעולה, אנחנו נכבה את המכשיר. נדליק אותו בשנית. המסך יעלה וממשיכים לעבוד.